לא, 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 לא. אני לא מאמין. מה קרה? את הקסלר ונזקין הולכים מוזיקה. וואו, זה ממש נורא. חצופה הזאת. זור, האויב שלי. טוב, אני אשתרם שיר. אחרי מתוקה שלי. מה אני מספר לך לסרט במוזיקה? צריך לעבוד קשה. שמונה בזיוף. אני משקר לך. יכולים לדבר גם שלך, תאמיני? אני עברתי את זה. אני יודעת מה אנחנו נותנת עכשיו. לך, שלנו, זה כזה מצוין מוזיקה. שרק דרך אחד לעשות את זה נכתב. ממש יפה. איפה אתה? מה? פעם יש לי באדום. אני מבינה שם כבר בתור. חתלתו לשיר חמך. אתה איזה? היא לא. מה? לא. לא הרבה אתה לא יכול לדבר על דבר כאלה. זה לא אמת. אמת? זה אמת. אני כבר מה האמת? ככה מצליחים. מישהו שמפריע לי? אני אשזיז אותו. כשנושאים אותי ברגליים? אני אשעיף אותו. כשנושאים קירות? אני אשבור אותם. כי ועוד. שעברתי כי ועוד. מי יגיד לי מה מותר, מי יגיד לי מה אסור, יגיד לי מה שלב לב, יגיד לי מה שבור, תגיד לי מי אני, הנה הוא החליט עליי עכשיו. תגיד לי מה נכון, תגיד לי מה לומר, תגיד לי הוא נבחר, החליט עליי אפשר, תגיד לי מי אמת, אחרי הגב. איפה זה משנה, עשיתי או לא עשיתי, אני כבר סוף אחרי כל מה שעשיתי, גם אם הייתי לא זוכר את העצום, כי ועוד, אמרתי כי ועוד, אמרתי תדליקו פנסים, ומות עליי, ושחשבתי שזה מדי, מה כולם אמרו?